היי חברים, אני רוצה להציע לכם מדיטציה לכל מי שיש לו וסובל מפריצות דיסק. מדיטציה היא מאוד פשוטה. יושבים בתנוחה הכי נוחה שיש, שהגוף שלכם יכול לשאת במשך 5 דקות. מתמקדים בנשימה שלכם, מרגישים אותה, מתבוננים בה. במקביל מנסים להתמקד גם בכאב ולחבר את הנשימה לכאב שלכם. מה זאת אומרת? הכאב הוא נמצא, אבל הנשימה היא כאילו, כשאתם נושמים, היא כאילו עוברת דרך הכאב ויוצאת החוצה. בנשיפה אתם מעבירים את הנשיפה דרך הכאב ומוצאים החוצה. התרגיל מאוד פשוט. תנסו, אני בטוחה שלחלק מכם זה יעזור.